גיא אור, בוגרת מלחמת יום הכיפורים, צברית גאה, ונגד כל גירוש והדרה. אני פנתרה שחורה ויותר. אנרכיסטית ידועה לשמצה. אני פליטה בארצי שלי. אני חייתי 5 שנים ברחובות. אם לא הם וכל מיני ועזרה של כל מיני פליטים אחרים שהיינו ברקן, מי את מוצאת ברחובות, אם לא את הפליטי העולם התאחדו. יום האישה הבינלאומי שמח לכולנו! Ladies and gentlemen, our time is now! Thank you so much for coming, all of you! פה אני נשלח שלום לאימא שלי, נגיד לה, אני אוהב אותך מאוד מאוד, אני סמיך במדינה ישראל, עד עכשיו אנחנו, יש לנו דברים קשים, אבל יש לנו תקווה גדולה. אני עובדת, עובדת קבלן, לצערי. ואני גם מקבלת שכר סאום, אז אני יכולה להבין שמתי שמורים שמורידים להם מס פיקדון מהמשכורת שלהם, עד כמה שזה כואב. הקשר בין נשים למבקשי המקלט נובע מכך שנשים חיות בעולם הזה כשהן רואות את תקרת הזכוכית מעל לראשן. הן יכולות להזדהות עם המודרים והמדוכאים כי הן מבינות בזה. העיתונאית והסופרת קייטין מור אמרה שיש כאלה שקשה להם לראות את תקרת הזכוכית כי היא עשויה מזכוכית. אנחנו כנשים צריכות לדאוג לזה שיותר ציפורים ירופו מעליה ויחרבנו עליה. ואז לא רק אנחנו נוכל לראות אותה כמו שצריך. גזענות היא מוצר פטריארכלי לצד הסקסיזם. המאבק הפמיניסטי הוא טוטלי וכולל את המאבק לשחרור כל האנושות.